נו. את הוויטורינדיה רידבק נותן פה. אבל אומרים שהנמתן לא צריך להחזיר רידבק. מסלול אחת אחת. אני אתקן את זה שהוא לא צריך להחזיר רידבק. לא אוהב עקיפה אחת אחת, אבל בסדר. ממתין את הוויטורינדיה. הרגע אחד, אני רוצה את הוויטור. או בתוך... אפשר את הוויטור 1-9-12-1-1 ראשי הלב. קליק. אפשר לדעת שער רידבק. אקו למיינדיה מוכן להסעה. עולים האינדיה, תסיע ותמתין מתחילת 2-9. אקו למאינדיה, קיבלתי 2-9. אקו למאינדיה. עולי אחר אחת. יש לי לי אקו למאינדיה, תמתין לפני חציית 2-9. קיבלתי להמתין לפני חציית 2-9, אקו למאינדיה. דלתא ויקטור אינדיה, תקבל בד 1-1. תשאלו בלבד אחד אחד יותר טוב אינדיה. יש לי מטוס על יד. אני צריך לצוד את המסלול ולהסיע למסלול אחת אחת. כלומר, תמתין לפני חציית 2-9. איפה יהיה כלים אתה עושה 1-1? משהו 1-1 וכל. דלתא ויקטור אינדיה, רוח 8-10, 1-1 ראשי להמרי, סקווק צ'ארלי גם באיבאו. רשאי להמתין דלתא ויקטור אינדיה. הנה בוא תראה אותו עולים הידי, תחצה את 2-9 ותגיע לך. קיבלתי ראשי לחצות 2-9, עולים הידי. ולהמשיך צהל 1-1, עולים הידי. קיבלתי, להמשיך עשה 1-1, עולים הידי. שואל את דוויקטור מספר 1. כל מה שהוא אומר, חייבים לחזור אחריו. כאילו אם אתה מתאים? דלתא ויקטור אינדיה עם הרוח שמרון. דלתא ויקטור אינדיה מספר 2 לפניך פונה פיינל. מספר 2 לפני פיינל, דלתא ויקטור אינדיה. ויקטור 1-7-0-1 רואים את השתיים סול 1-1 ראשי הרבה ראשי למחור אני יש מישהו לפניי גם רע לא, אני אחכה אחריו Member left הנה, אתה רואה? יש אחד לפניי הנה הוא נופל, איזה יופי ואחר כך יש אלף.
דלתא טווינדיה פיינל. דלתא טווינדיה 1-7-0 שם מוצר 1-1 עוד שאלה גדול. ממבר ג'וינד. עכשיו נגע דלתא וקטור אינדיה. ממבר ג'וינד. איך הוא ינקדים אותי תשאיר בין ולד לך? אני ישר מלפד עכשיו אני אמר אתם מקצר את נעמו שרת אחד על בשימוש שלך, אתה לא שווה את אחד אפס. דעלה הקפות מאושרת, הם עשו בשימוש 1-1, לחץ 3-1-0, עוד כמה הקצירה. אתם מקלים איך תמון אפס 11, קשרים אצלו אחד ראשי לגז, זה מתקד ראשי להמריא. Member joined. כמה שאני נמצא את יקוען שלו, לא? לא, יש עוד לפניים, יש עוד לא יכול לבקש. אפשר להיות אלף פורים עכשיו. תלביק מצווה אחד. שלום, אקווי נובמבר בראבו מייק, לתיקת קר. נובמבר בראבו מייק, שלום, תמתין. אקו לימה אינדיה, אתה מוכן? אקו לימה אינדיה, חיובי, מוכן להמראה מיידית. אקו לימה אינדיה, אורך 1-0-8-1-1 רשאי להמריא ללא עיכוב. אקו לימה אינדיה, רשאי להתיישר ולהמריא ללא עיכוב. אקו לימה, תחליף לסקוק צ'רלי גם יבאו. דלתא ויקטור אינדיה, תן להם אירוח שלנו. דלתא ויקטור אינדיה, מספר 2, תכבד. מספר 2, לפני בסיס דלתא ויקטור אינדיה. נובמבר בראבו, נובמבר בראבו מייק, תעבור לקלירנס 1-3-0.85. 1-3-0.85, נובמבר בראבו מייק. דלתא ויקטור, תמשיך בגישור מאוחר, אירוח 1-7-5. יואו, איזה פנייה, המטוס הזה עושה לי. דלתא ויקטור אינדיה, שים לב לפעם הבאה לא לחרוג מערבית לש... שים לב לפעם הבאה, דלתא ויקטור אינדיה. אולימניה, תזרד בבקשה, יש מטוס בפיינל. דלתא ויקטור אינדיה זה פיינל. דלתא ויקטור אינדיה 1-8-0-1-1 רשאל. שאלה כאן, דלתא ויקטור אינדיה. איקו אינקדים עם מספר 2, פתחה פיינל. איפה לוינשטיין? מספר 2, איפה לוינשטיין? אינקדים עושים לב לכיוון עם הרוח, צריך להיות מקביל למסלול, כיוון 2-9-0. אז כמה קסירה מוכנה עשתה? כמה קסירה תעשי 1-1 בשימוש. מסע 1-1 או כמה קסירה? זה לוינשטיין, ועכשיו אני צריך לפנות לעם הרוח. זה קוינקיד, מה קיבלת את ההערה שלי? 2-9. קיבלתי. 1-1. איפה פארק רעננה? קוינקיד עם 1. אקווין קלימה 1-8-5-1-1 כרגע. שאלה דעת אקווין קלימה.
אצל ויקטור מבין שהוא פנית member left שראינו התנועה אצל ויקטור במידת הצורך או להחריר בצפון את העצמת דלתא ויקטור אינדיה התנועה שלפניך נמצאת גם בצולית הודיע כשראיין הודיע כשראיין דלתא ויקטור אינדיה דלתא ויקטור אינדיה יכול להרחיב צפונה להרחיב צפונה דלתא ויקטור אינדיה קול עם האינדיה עם הרוח אחת אחת קול עם אינדיה אחת מספר אחת קול עם האינדיה בבקשה שקט דלתא ויקטור אינדיה עם הרוח דלתא ויקטור אינדיה המשיך צפון, אני אודיע לך מתי לחמת ממשיך צפון, דלתא ויקטור אינדיה דלתא ויקטור אינדיה מוכן לך דלתא ויקטור אינדיה ממתין ממתין דלתא ויקטור אינדיה דלתא ויקטור אינדיה, אתה אשר שיש לך קשרי תנועה שלפניך פנתה לי עם הרוח? יש קשרי עם התנועה שלפניי, עם התנועה שלפניי דלתא ויקטור אינדיה דלתא ויקטור אינדיה בקשר אין תפנה לי עם הרוח מספר 3 פונה לי עם הרוח מספר 3 דלתא ויקטור אינדיה איקו אין כלים ההקפה התרחבה תמשיך צפונה בצוות אני יודע לך מתי לפקיד עם הרוח איקו אין כלים את המספר 1 מספר 1 איקו עם האינדיה דלתא ויקטור מספר 2 2 הוא תלוי דלתא לימה קילו צדיע ותמתין לפני חצי עד 2-9 דלתא לימה קילו מציע לפני חצי עד 2-9 דלתא ויקטור אינדיה עם הרוח 800 יפה דלתא ויקטור אינדיה מספר 3 מספר 3 דלתא ויקטור אינדיה אקו לימה אינדיה פיינל 1-1 אקו לימה אינדיה 1-8-0-8-1 איך לשלט? רשאי לגעת, אקו לימה אינדיה אוקיי, אקו אין כלים עד לפני סבלים הרוח? 1-8-1-1 דלתא ויקטור אינדיה תפס לגובה 200 ותטוס מעל המגדל תטוס מעל המגדל דלתא ויקטור אינדיה דלתא ויקטור אינדיה אקו אין כלים עד תקפיד לשמור גובה 800 יש לנו מהלך באפר דלתא ויקטור אינדיה תודיע בגובה תודיע בגובה דלתא ויקטור אינדיה אקו אינקי מהתנועה שהולכת לעקוף אותך מלמעלה נמצאת בשעה 12 מייל וחצי עליו ונרד בצל הבסיס דלתא ויקטור אינדיה 1200 דלתא ויקטור אינדיה תוס לכיוון הגדל טס לכיוון המגדל, דלתא ויקטור אינדיה דלתא ויקטור אינדיה כשמור מדויק 1200 יש תנועה שהולכת לחלוף תחתיך שמור מדויק 1200, דלתא ויקטור אינדיה איבא אם קדימה לשמור 800 אני מסכים שאל את ויקטור 1-8-0-9-1-1 רשאל לגעת רשאל לגעת, שאל יותר ויקטור אז אתה מזהיר, אתה מתן כמה אקסירה אין בק תמתין? ממתין עוד כמה אקסירה דלתא ויקטור אינדיה תצטרף לצלם מטה של 1-1 תצטרף לצלם מטה של 1-1 דלתא ויקטור אינדיה דלתא ויקטור אינדיה עדיין שומר גובה 1200 ומצלם מטה תשאיר בהקפה כרגיל אני אנמיך אותך בהמשך מפרוד לצלם מטה ממשיך בהקפה כרגיל דלתא ויקטור אינדיה דלתא לימה קילו נקודה 2-9 דלתא לימה קילו חוצה את 2-9 בזריזות ותעשה לך דלתא ויקטור אינדיה תפנה שמאל ברייק דלתא ויקטור אינדיה תפנה שמאלה לאמצע אורך 1-1 פונה שמאלה לאמצע עם אורך 1-1 דלתא ויקטור אינדיה יקודים 1-7-0-5-1-1 רשאל אגב שאל ויקטור, אתה מתארגן בהמשך אחרי תנועה שאל ויקטור, אתה מתארגן בהמשך אחרי תנועה שנמצאת בצל צלבת בגובה 1200, תודיע כשריים אני מתארגן
קשר עין פה. עוד לתרגן לך בריג בריג דלתא ויקטור אינדיאט, מיך לגובה 800 מספר 2 לפניך באים הרוח. מיך לגובה 800 מספר 2 לפניך באים הרוח לדלתא. אקולים האינדיאס, סוף עם הרוח. כן, אחריו תלוי. אקולים האינדיאס, מספר 1. מספר 1, אקולים האינדיאס. דלתא ויקטור אינדיה עם הרוח 800. דלתא ויקטור אינדיה מספר 2 לפניך פונה בסיס. ועל הבניינים הגבוהים, או על הבניין הגבוה, דלתא ויקטור אינדיה מספר 2 לפניך בסיס. שמאלה. מספר 2 לפניי בסיס וזה בקטור. דלתא ויקטור מספר 3 לפניך צופים הרוח. מספר 3 קשר בתנועות יותר. דלתא נקודת המתנה 1-1. דלתא לימה קילו, אתה לא בתחילת 1-1, אתה צריך להמשיך לנסיעה עד הסוף. לא להתברץ, לחכות. אקולי מאינדיה 1-8-0-5-1-1, רשאי לגעת. רשאי לגעת, אקולי מאינדיה. דלתא לימה קילו, פעם באה לפני שאתה מבקש עשה, תחייל טרנספונדר ל-5-1-0-0. יש רוח קצת. אקו לימה אינדיה הולך סביב. אקו לימה אינדיה חדוש שני? אקו לימה אינדיה הולך סביב. דל ויקטור אינדיה 1-8-0-10-1-1 שעי לנחות. הבאתי בגישה עקומה ואני לא מצליח להתיישר. דל ויקטור אינדיה פיינל. דל ויקטור אינדיה 1-8-0-10-1-1 שעי לנחות. כי יש רוח צד כנראה. שעי לנחות דל ויקטור אינדיה. אקולים קדימה עם מספר 2 פנחת. מספר 2, אני לא שיש אקולים קדימה. אני הולך סביב, שפתחתי מנוע עד הסוף. איפה לוינשטיין? אה, זה כביש ירושלים, שכיבו רחוב ירושלים. איפה לוינשטיין? איפה אני? הלכתי לאיבוד? אה, לא, הנה לוינשטיין, סוף סוף. בית חולים לוינשטיין בנקודת פנייה לצלע עם הרוח. דלתא ויקטור אינדיה, קיבלת רשות לנחות. לא לגעת, פעם באה, אז נחיתה עם הצירה מלאה. פעם באה נחיתה עם הצירה מלאה, דלתא ויקטור אינדיה. לא, לא צריך את זה לדריד בגדה, רק כללית. אומר לך לנחות זה לא לגעת. אוקיי. שאל את הויקטור הרוח 2-0-0-2 מתשרים ולחד אחד רשאי לנחות. רשאי לנחות שאל את... כל ארבעת מרכיבים פלט יעשו נחיתה עם הצירה מלאה ויאפשרו לקבוצה הבאה גם כן הכפות. אקולים האינדיה מספר 2 לפניך בסיס, קצת מצפון. מספר 2, אקולים האינדיה, לפתוח צפונה. אתה לא תמתוח צפונה, הודעתי לך שהתנועה שלפניך קצת מצפון אליך. קשר עין, אקולים האינדיה. דלתא ויקטור אינדיה עם הרוח 800. דלתא ויקטור אינדיה מספר 3 לפניך סוף עם הרוח. מספר 3, דלתא ויקטור אינדיה. אני ב-700 רגל והוא ב-700 רגל, אוי אוי, זה לא טוב. באותו גובה זה רע מאוד. אקוין קיימה 2-1-14 כשנסול 1-1 רשאי לנחות. פיינל. ממבר ג'וינד. אקוין מהאינדיה מפסיק על מחר, הולך סביב. ממבר ג'וינד. אקוין מהאינדיה מפסיק על מחר, הולך סביב. כי יש מישהו שנוחת עכשיו.
נובמבר ברוב מייק, מה נעשה? נובמבר ברוב מייק, זה יחד אחד בשימוש. אה, זה יחד אחד בשימוש, נובמבר. דלתא ויקטור אינדיה, תמשיך בגישה שהוא מוכר. דלתא ויקטור אינדיה, ממשיך. תקו עם כלים, אתה פנה בראשון, תפנה תאפשר. דלתא ויקטור אינדיה, פיין. דלתא ויקטור אינדיה, אמרתי להמשיך בגישה, יש מטוס על המטול, אתה לא יכול לקבל רשימה. בסדר? תקבל. דלתא ויקטור אינדיה, רוח 2-2-2 מטר קשרים, 1-1 או שם? אפשר לנחות את דלתא ויקטור אינדיה. אותו מקסיר, אתה תשאר בלבד אחד אחד. מתקשר, עוד כמה יקסיר. נובמבר או מייק, מי שאתה מבקש עשה, תכף טרנספונדר לך שחד. אקו למה אינדיה, עם הרוח, 1-1. אקו למה אינדיה, מספר 1. אקו למה אינדיה. אז כמה קצירה נעלם בלי? דלתא ויקטור אינדיה, תפנה את המחיר, בבקשה, פעם בא ימינה, בקושר. פניתי את המסלול כבר. כן, אבל פנית אותו למקום שאין לי מושג, פעם בא ימינה, בקושר. אין בעיה. איקו ינקלים, אתה עושה ריפלי ואני רואה את זה באיבו. אתה נתק מאיבו ואז אתה עושה ריפלי. אוסקר מייק סירה, שומע? חיובי, אוסקר מייק סירה. תבדוק את החיבור שלך לאיבו. דלתא ויקטור אינדיה, מסלול פנוי. שמה. שמה, דלתא ויקטור אינדיה. דלתא לימה קילו מוכן להכרעה. מי קרה? דלתא לימה קילו. אקו לימה אינדיה פיינל 1-1. אקו לימה אינדיה 2-0-12-1-1 רשיחות. רשאי לנחות, אקו לימה אינדיה. דלתא לימה קילו, תתיישר 1-1. Okay.
זה אדם שדר, זה אדם שדר. אומר אתה לוחת על הכפתור. אומר אתה לוחת על הכפתור. עושה מקסר, שומע? חיובי? מה? אתה לוחת על הכפתור, אז... שדר לנו. אני עכשיו לא לוחת על הכפתור. זה דנים כאילו 2011 אחרי חדר שאלה מרים. זה דנים כאילו אחרי חדר שאלה מרים. 1-1 אקול עם האינדיה להשתמע. להשתמע, אקול עם האינדיה. מייק, תתיישר 1-1. מתיישר 1-1, נובר ברום. Member left. בטח, תראי את השק רוח, איזה רוח צעד חזקה יש. זה הרוח העיף אותי מהמסלול. נובמבר בבור מייק, סקווק צ'רלי גם בעיבור, רוח... צולבת, 14 קשרים, 1-1 ראשי אלמרי. 1-1 ראשי אלמרי, נובר ובר ומאי. אפשר לחזור לבית הכוחות? בלי כל הכלל. זה תלם הכילו, אתה מרחיב את ההקפה מאוד, לפני לי עם הרוח. זה תלם הכילו עם הרוח. זה תלם הכילו מספר 1. מספר 1 על תלם הכילו. אתה נמוד בדקה שם. איפה הם כלים במספר 5? תעבור ל-1-3-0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 
3 נקודות המחשב. נובמבר, רוח 800 לאחרונה. נובמבר, ברבו מייק, מספר 2 לפניך בסיס. Member left. דלתא ויקטור אינדיה, תנתק מאיבור, אתה עושה ריפלי ואני רואה את זה. אני אתנתק. נובמבר, ברבו מייק, מספר 2. מספר 2, ברבו מייק. נמוך 240 רגל? יאווה, וואי... דלתא לימקילו 2-0-0-12-1-1 ראשי רגעת. איפה הוא? דלתא לימקילו ראשי רגעת.
Member left. איפה הוא? מה, בעצים? דלטלים כאילו, מה עשית פה כרגע? אני לא הבנתי. דלטלים כאילו, כמעט התרסקתי. לא, הלכתי תביא. אוקיי, משפחים קצרים לא חותכים לאמצע עם הרוח, משחים כפה כרגיל. לא, כי כמעט התרסקתי. נובמבר מייק, פיינל. נובמבר מייק, רוח 2.015, חד אחר לשני איכות. שני איכות אחד, נובמבר מייק. דלתא לימה קילו פיינל. דלתא לימה קילו... תמשיך בגישה. דלתא לימה קילו רוח 2.1.0.10 1-1 רשאי לנחות. רשאי לנחות דלתא לימה קילו. רב מייק עמדו פנוי. בובו מייק לשם. מה אמרת? השתמענו בן בובו מייק. וואט? התרסק? שי. אה, כולם כלים המוכנה. אוי, אוי, אוי. כלים הרצליה שלום, תעשה שתי תשע בשימוש. אוי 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 left. Member joined. כן. יקיסי רוסקר, תחיה לי 5100 בטרנספונדר. מזכיר לכל מי שעל התדר שאנחנו סוגרים עוד 8 דקות, אז מי שרוצה להספיק לצוס שעל התדר.
Member joined. אקוין, קדימה, תתיישר בלבד 2-9. מתיישר בלבד 2-9, אקוין. אקוין, קדימה, 2-1-0, 12, 2-9, ראשי הנמרי. ראשי הנמרי, אקוין, קדימה. תל ויקטור מוכן? מה זה בא תל ויקטור? תל ויקטור תתיר יש 9 תשר 9 או תל ויקטור? ויקטור, בין 0-0-10, 2-9, ראשי הנמרי. ראשי הנמרי 2-9, אתה רוצה להביא. ינקי סירות מוכנה? לא קיבלתי? יהיה כסי הרוס, נקודה קטנה 2-9. יהיה כסי הרוס, תתיישרי 2-9. יהיה כסי הרוס, תתיישרי 2-9. יהיה כסי הרוס, מתיישר 2-9. הכלים הם רוח 8. כן, כלים אחד. אחד, זה כולם כלים. יהיה כסי הרוס, כרוח 2-0-0-0-2-9, ראשי סמרי. ינקיסייר אוסקר, 2-0-0-12, 2-9, רשאית להמרי. ינקיסייר אוסקר, רשאית להמרי. זה לא יקרו בבקשה, יש תנועה שעוד מעט אמת. זה ויקטור 2-0-0. להרחיב אחר בוטל ויקטור. אקוין קדימה, שים לב שפנית לבסיס בשלון, אתה פנית כביש אחד אחרי ואתה הרחבת מאוד. כפה. טעות שלי, אקוין קדימה פיינלי. אקוין קדימה 2-0-0-18, 2-9, רשיון איכות. רשיון איכות, אקוין קדימה. בוטל ויקטור, להרחיב אחר. מרחיב אחר בוטל ויקטור. אקי סייר אוסקר, סקווק בצ'רלי, גם ביבר. ינקי סיירה אוסקר, סקווק צ'רלי גם
תל ויקטור אישור מאוחר, תמשיך גישה. אישור מאוחר, תמשיך גישה. ינקי סיירה אוסקר. סליחה, ינקי סיירה אוסקר עם אורך 800 לאחרונה. סיירה אוסקר מספר. תל ויקטור 2020 קשרים, 29 שייכות. שייכות תל. היי, ינקי, נראה סיפה. איך קוראים קדימה להישמע? משתמע, איך קוראים קצירות, תשימי לב שגם את הרגת מגבולות אגף הפנית לבסיס בכביש אחד אחרי לפנות בכביש שלפני. אין כסיירות כפול. אין כסיירות, רוח 2018, שתתה של השאלה. אין חוץ. רשאית למחות 2-9, אין כסיירות. Member joined. כל החניכים יכולים להתנתק מהעבר ומהתדר, תודה להישמע. תודה רבה, מאיר. Member left. Member left. שלום, שלום, ארבע אקס, כאילו אינדיה זולו. Link disengaged.